אה, באמת העסק? כן, כן. כן. אוקיי, טוב, נפתח. קלפי של אלת. מצוין. יופי, תודה. אלת אני לא מכיר כבר. היו 70 ו... זה מה זה? מה המספר, תגיד לי? 910.9. זה לא מצטחון, זה... זה אלת. מצוין. רואים ששמנו גם שקית בתוך הקלפי כדי לשמור על הסטריליות של המעטפות הצבעה. מצוין, יופי, יש לכם גם את התצהירים לפנותים. אני אשכח את הפרוטוקול שם. כן. אלה המנות, נכון? אלה המנות. יש מנות מוכנות? אלה המנות, המנות המוכנות נמצאות פה, כל אחת יש 35. 35, מצוין. וזה עובר להקלדה, נכון? ברגע שאתה... זה עובר אליהם להקלדה. מעולה, מצוין. יופי, תודה.